שלום כולם, כאן בועז פיילר, אני אסטרולוג התפתחותי, וזה המסר האסטרולוגי השבועי לשבוע שבין ה-17 ל-24 בנובמבר 2018. בסך הכל שבוע שמביא הרבה תובנות, הרבה ידע, הרבה פתיחה של אופקים והרבה חוכמה. הוא מביא את זה אבל בעקבות אתגרים ותחושה של חוסר כוח או חוסר יכולת של שליטה עם מצבים, גם בחיים האישיים שלנו וגם בזירה הקולקטיבית. אבל עם זאת יש תחושה מתגברת של אופטימיות ושל שיהיה בסדר ורצון לעשות ולהפיץ את האמת שלנו ואת הרעיונות שלנו ולקחת את החיים האלה כהרפתקה. זה יפה שדווקא בחורף אנחנו מקבלים סוג של נחמה אופטימית אחרי קיץ מאוד מאוד סוער מבחינה רגשית ואסטרולוגית. אז בואו נדבר קצת על השבוע ואיך הוא זורם לנו. יש לי פה ג'ורג'יה ששוב עומדת ומבקשת ליטופים, נכון? אז יש לכם גם דש ממנה. אז זה 17 לחודש. רק שתדעו שאני מקליט את הוידאו הזה פעם שנייה עכשיו, הקלטתי את זה עם מיקרופון שלא עבד כל כך טוב, היה לנו דיאלוג מדהים לי ולג'ורג'ה פה, אבל אתם לא תוכלו לראות או לשמוע את זה כי הסרטון הזה ללא סאונד טוב. אז אני מקווה שהפעם ג'ורג'ה תפליא אותנו בדיבוריה, אבל אי אפשר לדעת. אז בסך הכל ונוס יוצאת מנסיגה ביום שבת ה-17 לחודש, ומרקורי כוכב התקשורת נכנס לנסיגה. היום שבת הזה הוא לא טוב כל כך לתקשורת, ואם אנחנו צריכים להעביר בו מסרים מדויקים אז כדאי שנשים לב לעניין. זה יום מצוין דווקא להיות בתקשורת שהיא הרבה יותר מכילה, רגשית מבחינה עדינה יותר, אמנותית רוחנית יותר, פתוחה יותר. וביום שבת בערב דווקא יש הרבה אנרגיה באוויר. גם ביום ראשון, ה-18 לחודש, יום מצוין, יום כיפי, יום שיכול להיות באמת אופטימי מהרגיל. ולתת לנו דרך קלה קדימה, דרך פתוחה קדימה. יום שני, ה-19 לחודש, הוא כבר הרבה יותר רגיש. יש ירח על חירון במרובה לשבתאי, זמן שאנחנו יכולים לפעול מתוך המקום הפגוע שלנו או לפגוע באחרים, או גם וגם, זמן שאנחנו עלולים בעצם להיות שופטים חמורים מדי כלפי אחרים וכלפי עצמנו, ולפעול מתוך מקום שהוא דווקא לא בטוח בעצמו או פוחד, וצריך לשים לב לזה. במחל מאחר הצהריים כבר דברים נרגעים ויש תחושה של הקלה. ה-20 לחודש הוא יום עם אנרגיות קצת קריזונריות, הוא יום עצבני, הוא יום שצריך להיזהר לא לרצות יותר מדי, לא להיות אובססיבי עם גבי הרעיונות שלנו וגם לדעת לזרום, אבל זה בדיוק הבלנס הזה שמביא לנו דרך חדשה, דיוק גדול יותר, שלא היה לנו קודם, שאנחנו מחפשים. היום הזה יכול לאמת אותנו עם הצורך לשדרג, לחדש, לדייק את הדרכים שלנו, להתקדם קדימה. וכמה אני מתעקשת או מתעקש ומושך דברים לכיווני בחיים, לרצונות שלי ולדרך שלי, ועל כמה אני מוותר ומתפשר, ומוותרת ומתפשרת, זה בדיוק העבודה של היום הזה. מה אני צריכה ללמוד לקבל, וטוב לי אולי ללמוד לקבל, ואני לא צריכה להיות כל כך חזקה או ילדותית או אובססיבית לגבי זה, ומה אסור שאני אקבל אף פעם מאף אחד. מה הוא חלק מהדברים שאולי הם לא באמת המהות שלי, הם לא באמת מי שאני, ואני יכולה לוותר עליהם בחיים. ומה הם דברים שהם חלק מהשלד שלי, וויתור עליהם יביא אותי לעצב ודיכאון וחוסר סיפור. אז העבודה הזאת היא מאוד חשובה ביום הזה. ויש לנו גם עפיפון בשמיים בין הדרקונים ויופיטר והשמש בצד אחד, שלאורך כל השבוע הם הולכים ונצמדים, עד שבתחילת שבוע הבא הם ממש צמודים. זה זמן של אופטימיות, זה זמן של ידע, זה זמן של פתיחת אופקים, זה זמן של התרחבות. וזה זמן גם שיכול להוביל אותנו להיות יותר מדי גאים, יותר מדי בטוחים, יותר מדי יהירים ובטוחים שיהיה בסדר, יותר מדי צודקים, מרגישים בטוחים בצדקת דרכנו, ואז גם מטיפנים. זה זמן שבא
הצד הכי נוראי שלו יכול להוביל למלחמות דת, יכול להוביל למלחמות אידיאולוגיות, לבקחנות, ולהתנהלות שהיא גרנדיוזית ואקסטרווגנדית מדי, ומחמיצה את העיקר. ולכן מאוד חשוב בזמן הזה דווקא להישאר מקצוענים ורפלקטיביים, ולדעת גם למה להגיד לא, וענבים. ענבים. ומלאי טקט וקורקטים, לא להיות ישירים מדי בזמן הזה, כי יש לנו הרגשה שאנחנו רוצים לרוץ קדימה, ושהכל יהיה בסדר. וגם בצורה קולקטיבית, פוליטית, ארגונית, אנחנו יכולים להרגיש את זה, לא רק בחיים האישיים שלנו. ארגון כמו חמאס יכול להרגיש שגם צדקת דרכו חזקה יותר, מבחינה אידיאולוגית, מבחינה אמונית, וגם הכל יהיה בסדר, אנחנו מוגנים, ואותו דבר גם היחידות של צה"ל. זאת אומרת, זה זמן שיכול להוביל אנשים להתנהל במשולחות רסן גדולה יותר. וגם אנחנו צריכים לשים לב לזה. עוד פעם, זאת העבודה. כי מהצד השני, לאותו יופיטר, שמש והדרקונים, כדי להשלים בעצם את האפיפון הזה בשמיים, עומד חירון, הפצוע המרפא. וכמו שמוריס פרננדז, הנשיא של הארגון הבינלאומי לאסטרולוגיה מקצועית והמורה שלי, אומר, הפצע הזה של חירון משגע אותנו בגלל שאנחנו פצועים או נכים במקום שאנחנו נהדרים בו, שיש לנו בו איכויות ויכולות שאין לאחרים, שיש לנו בו כישרון שאין לאחרים, שיש לנו בו יכולת להיות המורה של המורים, להיות מאסטרים. אז איך זה שאני במקום הזה, שאני יכולה לעזור לכל החברות שלי במערכות יחסים, לא מצליחה להיות בזוגיות בעצמי? איך זה שאני אדם שמציל אנשים אחרים ועובד בלהקנות להם תקווה וכוח, אבל אני בתוך הבית שלי והמשפחה שלי מרגיש מסורס? איך זה שאני עושה הרבה כסף בשביל הרבה אנשים אחרים, אבל המצב הפיננסי שלי הוא גרוע? זה הסנדלר שהולך יחף, שעושה את הנעליים הכי מדהימות, אבל עם נעליים על הרגל שלו קשה לו להסתדר. ובגלל זה כל כך מטרף אותנו, הדיסוננס הזה. עבודה שוב עם המקום הזה והבנה של המגבלות האנושיות שלנו יכולה להוביל לתובנות, לחוכמה, לפתיחת אופקים, לעליית מדרגה מהבחינה של הידע שלנו של האמת. ויום רביעי הוא כבר יום הרבה יותר רגוע. כלומר, זה לא שחסרה לו אנרגיה, יש לו את כל האנרגיה שהוא צריך, אבל הוא כבר זז קדימה בצורה הרבה יותר הרמונית וססטיינבילית. זה יום טוב להתחיל בו דברים שאנחנו רוצים שימשכו לתקופה ארוכה. ב-22 לחודש, יום חמישי, השמש עוברת לקשת, מזל טוב לכם הקשתים. היא ממשיכה במגמה הזאת של הפצת הידע, התרחבות, אופטימיות וגם צדקת הדרך שלי. והירח המלא הזה הוא מאוד אופטימי, ותשמעו, כשאסטרולוגים רואים כאלה ירחים מלאים, הם נורא בא להם לתת לכם את כל החדשות הטובות ולהגיד לכם שגילויים גדולים אפשריים, שתובנות גדולות אפשריות עכשיו, שהתקדמות גדולה קדימה היא ברת השגה. אבל לצערי, אנחנו לא חיים בסרט מאגדות מוולט דיסני, ויש לנו גם דברים מלוכים לאכול, לא רק צמר גפן מתוק. ואל מול הירח הזה בתאומים, במזל תאומים, ששוב מדבר על מידע, על רעיונות, על מילים, על תקשורת, על ההחלטות שלנו, עומדת השמש, כרגיל, בירח מלא השמש עומדת מול הירח, היא במזל קשת, זה הציר קשת תאומים, שוב ציר של ידע גבוה, של למידה, של רעיונות ואמונות ואידיאולוגיות ופילוסופיות ורוחניות. וצמוד אל השמש עומדים שני כוכבים. שני הכוכבים ששייכים לציר הזה. תאומים קשת. תאומים, מרקורי, קשת יופיטר. שניהם צמודים לשמש, כוכבים שאחראים על הידע, שאחראים על החוכמה, בצמוד לשמש, מול הירח המלא. כלומר, התפוצצות של ידע, התפוצצות של תובנות, התפוצצות של שמחה ואופטימיות גם כן, כתוצאה מהתגליות האלה, באיזשהו מקום.
אבל במרובן הציר הזה עומד אל המלחמה, מאדים, בדגים. מאדים בדגים מדבר על הפצע הקולקטיבי, מדבר על ההתמודדות, המאבק עם תנאי הטבע, עם המערכת האקולוגית עצמה, עם העולם, עם היקום, עם המים. ויש בו תחושה, באותו לוחם יחיד, אל מול אותו אוקיינוס בדגים, שהוא לא באמת יכול לשנות שום דבר, שהוא לא יודע באמת לאן זה ילך, שאין לו שום שליטה על זה כבר. זה מגביר את החרדות, זה מגביר את הפחדים. זה יכול לתת לנו הרגשה שאנחנו התחלנו תהליך שעכשיו אנחנו לא יודעים איך הוא ייגמר. ושהפעולות שלנו הן חסרות ערך וחסרות משמעות, עד כדי שזה יכול להוביל ברמה האישית לתחושות של אובדנות ודיכאון, כתוצאה מזה שאנחנו מבינים שזה לא בשליטתנו. שאנחנו מתמודדים פה עם סכנה בסדר גודל שאנחנו טרם הכרנו בעבר. אבל שוב, יש את הידע, את האופטימיות, את החוכמה, את האפשרות להינצל, יופיטר מדבר על הצלה, שעומד במרובה על הדברים האלה. אבל המרובה הזה, זה התחנה בדרך, ורק כתוצאה מהאתגר ומההתמודדות ומהשפלות הרוח שמגיעה כתוצאה מזה, מהבנת הקטנות שלנו אל מול היקום, מגיעות התובנות. אז צריך להיזהר לא להיות אופטימי מדי, כפי שאמרתי, אבל אם אנחנו לוקחים את זה לדברים יותר ארציים, אז אנחנו יכולים לגלות למשל פתרונות ולקבל חדשות טובות במובנים של בעיות אקולוגיות בינלאומיות, או כל מיני צרות גלובליות שאנחנו מתמודדים איתן. מצד שני, זה גם זמן שיכול להוביל להתפרצות של מחלות, להתפרצות של מגפות, להתפרצות של בעיות בסדר גודל קולקטיבי. אבל עוד פעם, כתוצאה מהתמודדות עם הדברים האלה, אנחנו מגיעים לידע הנרכש. זה גם זמן שהיחיד יכול להתגייס למען הקולקטיב ולפעול בצורה רוחנית, תוך כדי באיזשהו מקום ביטול הרצונות האישיים שלו או שלה, והמאווים והצרכים, למען איזשהו עיקרון נשגב וגדול יותר. אז ההתמודדות עם חוסר היכולת וחוסר השליטה וחוסר העונים, הירידה לבור הזה היא חלק ממה שמביא את השמחה וההילולה שלאחר מכן. כן. ב-24 לחודש, יום שבת, הירח בתאומים, יום שיכול להיות קצת מבלבל מבחינה אנרגית. מצד אחד אנחנו רוצים קצב מהיר, מצד שני אנחנו קצת מבולבלים, קצת אין לנו כוח, ולכן הייתי מאוד ממליץ על תקשורת כלילה ביום הזה, לא תקשורת שמאמץ את הצד השמאלי של המוח. זה יהיה שישי שבת שהוא מפוצץ באנרגיה עם ירח מלא כזה, מפוצץ אנרגיה. אז יהיה לכם חשק לעשות דברים. יש לנו מטר מטאורים, מי שמעניין אותו, ביום שבת וראשון הזה, מקבוצת האריה. ואם אתם מעוניינים לראות אותם קצת אחרי חצות, זה הזמן הכי טוב, מקום בלי זיהום אור. ופחות או יותר מה שרציתי להגיד לכם, חוץ מזה שאתם כולכם מוזמנים ומוזמנות ביום שבת, ה-17 לחודש בערב, לערב של הארגון הבינלאומי לאסטרולוגיה מקצועית בישראל, כניסה חינם. ומי שמדבר הפעם זה תמר זוהר שירי, מדברת על הקשר בין חירולוגיה, קווים בכף יד, פיזיולוגיה של הפנים, מספרים, נומרולוגיה ואסטרולוגיה, כוכבים. לאחריה ירון לבנה עם הרצאה. ירון לבנה הוא אחד מהאסטרולוגים המפורסמים בישראל, הוא מרצה, הוא משדר הרבה בטלוויזיה, והוא ירצה על הציר של שור הקרב מבחינה פילוסופית. ואחריו
המורה שלי והנשיא של הארגון הבינלאומי לאסטרולוגיה מקצועית, מוריס פרננדס, ששוהה כרגע בישראל, איתנו סקירה על שנת 2019 ולמה אנו אמורים לצפות. הולך להיות סופר מעניין, כפי שאמרתי, הכניסה חינם, אבל אנחנו נבקש במהלך הערב שמי שיכול לתרום לכיסוי ההוצאות של הערב, גם 10 שקלים, זה נהדר, ואנחנו נשמח מאוד. ואם אתם רוצות או רוצים להביא משהו לאכול טעים, אתם מוזמנים, ובואו שתו איתנו קפה, בואו שתו איתנו בירה, הולך להיות ממש ממש כיף. שיהיה לנו שבוע מצוין, ותודה רבה שהקשבתם, תודה רבה שאתם משתפים ומשתפות, תודה רבה שאתם מגיבים ומגיבות. בשם ג'ורג'יה ובשמי, שיהיה לנו חם, נעים, אבל לא לגמרי יבש. להתראות.